אהלן חברים, רציתי להראות לכם היום תיקון של מייבש כביסה אלקטרולוקס מדגם EDC 2086 GLW. השם של דגם המכונה נמצא בדלת מקדימה. אז קודם כל, כדי לאתר את התקלה, רגע המכונה מחוץ לחשמל, אנחנו מדליקים את המכונה ואז לוחצים על הפעלה פלוס דליקייט למשך 5 שניות. על הצג יוצג לנו E, שזה אירור, עם מספר מסוים. היום אנחנו נלמד על E53. E53 זה בעיית קבל. אז איך אנחנו פותרים את זה? ככה. אז ראשית כל, צריך להוריד את המכסה העליון של המכונה. אנחנו פותחים כאן בורג אחד, כאן בורג שני. לאחר מכן, צד הקדמי, מוציאים את התא של העידוי, וכאן למעלה יש בורג שלישי. אחרי שפותחים את שלושת הבורגים האלו, המשטח העליון יוצא, נשלף, ובצד ימין של המכונה אנחנו מוצאים את הבורגים האלו. 1, 2, 3, 4, 5, 6. מרימים ואפשר לגשת אל הקבלים. איך בודקים את תקינות הקבלים? יש 2 קבלים, קבל ראשון, קבל שני. הקבל הזה היה נמצא כאן. לפני כן, קודם כל בעין ניתן לראות שהקבל הזה תקין, והקבל הזה, כפי שאתם רואים, הוא עקום, הוא התפוצץ. אבל גם אם 2 הקבלים נראים תקינים, אפשר על ידי בדיקה במולטימטר, על ידי בדיקת התנגדות, לבדוק אם יש קצר בין הקבלים או סוג של התנגדות מסוימת. אתם תקבלו, כאן יש, יופי, זה אומר שזה תקין. כאן לעומת זאת, שנחבר, אנחנו נקבל תוצאה של 36 אום, שזה מראה שהקבל לא תקין. צריך להחליף קבל ולחבר אותו דבר פלוס ומינוס, ולאחר מכן הבעיה תיפתר. כל טוב.